שלום רב. בשנה האחרונה עשינו פריצת דרך מערכתית בטיפול התרופתי בטרשת נפוצה דרך סל הבריאות בישראל. באמצעות כנס הסכמה לאומי, שבו השתתפו מומחים, נציגי משרד הבריאות, קופות החולים, נציגי החולים ואנשי מקצועות הרפואה, ביטלנו את ההגדרות הקשיחות הישנות לקווי הטיפול התרופתי במחלה שהיו נהוגות במשך שנים רבות בסל. מדובר במהפכה של ממש עבור מטופלים רבים שמאפשרת לנו, הרופאים וגם לקופות החולים, גמישות בהענקת הטיפול והפיכתו למותאם אישית על פי גורמי הסיכון, מאפייני המחלה האישיים ומאפייני החולה האינדיבידואלי, כולל מחלות רקע שלו, תגובתיות אל מול תרופות אחרות, סגנון החיים של המטופל, העדפותיו לגבי דרך מתן התרופה, דרישות הניטור ועוד. אימוץ הקריטריונים החדשים מאפשר לנו ליישר קו עם מגמות מחקר וטיפול התקניות בטרשת נפוצה ולתת לכל מטופל את הטיפול היעיל והבטוח ביותר עבורו. מדובר במהלך תקדימי שבו סידרנו מחדש את הכלים שיש לנו להתמודדות עם המחלה. האגודה הישראלית לטרשת נפוצה הייתה שותפה מלאה למהלך עוד מראשיתו לפני כמעט 10 שנים. כללי המשחק השתנו לטובתנו, מטופלים ומומחים. נותר עוד הצורך להסדיר את הטיפול הראוי בסוג הפרוגרסיבי של טרשת נפוצה, להמשיך במאבק מול המחלה ולהשתפר ללא הפסק. תודה רבה.